יש הקונה עולמו בשעה אחת, כזה היה מתן, השם ייקום דמו. הזמנו לפה היום את אביו, אריק אברג'יל, שיספר לנו קצת על מתן, ואולי נתחיל עם מעשה הגבורה המאוד מאוד מיוחד שהוא הצטיין בו. שלום שלום אריק. שלום, מה שלומך? ברוך השם, תודה רבה שהגעת מצפון השומרון, לא פשוט. שמח להיות פה. תודה רבה. רוצה להתחיל? כן, בעצם אם נספר קצת על הנסיבות נפילה של מתן, ב-7 באוקטובר בבוקר, מיד כשהחלו האזעקות והירי טילים מצד החמאס, אז מתן והמחלקה שלו היו בצוות כוננות בגזרה של קיבוץ נירם שזה שזו הגזרה שהם היו אמונים על השמירה עליה. ומיד כשהחלו הירי טילים והאזעקות, המ"מ של מתן, שהוא היה מפקד הכלי, קיבל התראה בקשר שיש חדירה של מחבלים בנקודה מסוימת בגדר, וכמובן שמיד כולם קפצו לכלי והתחילו לנוע לכיוון הפרצה של הגדר. משיחות שהיו לי עם החיילים שהיו שם ושרדו את האירוע הם אומרים שהם הבינו שהם הולכים לאיזשהו אירוע קטן של חדירה של מספר מחבלים בודדים והם הולכים לטפל בזה ומיד חוזרים לשגרה מה שנקרא ואז פתאום בדרך הם התחילו להתקל בכמויות של מחבלים שכבר חצו בעצם את הגדר והתחילו להתקדם לכיוון הקיבוץ. המחבלים האלה כמובן כמו שכולנו יודעים היו ממש חמושים מכף רגל ועד ראש בטילים ובתחמושת חלקם היו רכובים על אופנועים, וחלקם היו על כלי רכב. ובעצם בנקודה הזאת שהם כבר נתקלו במחבלים, אז בעצם התחיל היום קרבות שלהם, נקרא לזה ככה. זה היה בסביבות שש וחצי ועשרים ושבע בבוקר, והם פשוט התחילו להילחם. התחילו להילחם, התחילו לחסל מחבלים ולהתקדם, ולנסות לאתר מחבלים שנמצאים בסביבה שמה. ואחרי קרב קצר שהם ניהלו תוך כדי תנועה, המ"מ של מתן זיהה במבנה של המדגרה של הקיבוץ, שיש שם מספר מבנים, הוא זיהה שם אופנועים במתחם של החנייה והבין שכנראה שיש שם מחבלים שהניחו את האופנועים ומסתתרים בתוך המבנים, הוא החליט להוריד צוות מהנמר כדי לטפל באירוע הזה, הוא הוריד צוות, ביניהם מתן הם ירדו, נכנסו לתוך המבנים, תיארו את המבנים ווידאו שאין שם אף מחבל. בנקודה הזאת בערך המ"פ זיהה בצד האחורי של המדגירה בעצם ריכוז של מחבלים שמתארגנים שם ומתכוונים בעצם להתקדם לכיוון הגדר של הקיבוץ. הוא ביקש מהמ"מ לחבור אליו. עם מספר לוחמים eh, כדי לחסל את המחבלים האלה, להסתער עליהם ולחסל אותם. המ"מ חבר אליו, המ"מ השאיר את הכוח eh, של הנמר, eh, שזה היה כוח של eh, שבעה לוחמים, ביניהם מתן, אמר להם אני הולך לאיזושהי משימה, תאבטחו כאן את הציר וכשאני חוזר eh, נמשיך, eh, ניתן לכם את ההוראות איך להמשיך הלאה. המ"מ ניגש למ"פ, הייתה שם לחימה מאוד מאוד קשה, שבמהלכה המ"מ ממש נפצע ממש קשה, הוא נפצע בידיים, פציעות ממש קשות, הוא עבר עד היום משהו בסביבות 13 ניתוחים, וברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, מצבו מאוד מאוד השתפר, והוא אפילו מתכוון לחזור ללחימה, <אז> ואני מאחל לו באמת בריאות, אדם יקר. ובשלב מסוים כשהם הבינו שהמפקד שלהם מתמהמה ולא חוזר אליהם אז הם החליטו בינם לבין עצמם להיכנס לתוך הנמר שזה יחסית כלי מוגן כי הם פשוט היו מוקפים ברעשים של יריות מסביבם וגם בכל הזמן הזה בעצם מה, מהרגע הראשון של הפריצה הפר, של הגדר ועד לנקודה הזאת כל הזמן הזה עדיין החמאס יורה פצמ"ר עם פצצות מרגמה שנופלות מסביבם בשטח וזה היה יחסית מסוכה, אז הם uh, כנסו כולם לתוך הנמר והתחילו לנוע במרחב ו... כדי למנוע ממחבלים בעצם שרצו להגיע לקיבוץ. הם uh, נתקלו במחבלים, היו שם עשרות מחבלים מסביב למדגרה שניסו להגיע לקיבוץ, אבל מסתבר גם בדיעבד שבגלל פריסה נכונה של המ"פ, של הכוח שהיה שם, למרות שהוא היה כוח מאוד מאוד מצומצם עם יחסית מעט מאוד תחמושת, המ"פ והמ"מ ממש ניהלו שם קרב גם חכם וגם אמיץ כדי למנוע בעצם מהמחבלים לעבור את הקו שלהם ולהגיע לקיבוץ. בסופו של יום מחבל אחד הצליח איכשהו להסתנן ולהגיע לגדר של הקיבוץ שלמזלנו חבר כיתת כוננות של קיבוץ נירם זיהה אותו וחיסל אותו עוד לפני שהוא עבר את הגדר. מלבד זה אף מחבל בעצם לא הגיע לקיבוץ נירם <אח> ובעצם התוצאה הסופית של הקרב הזה זה שחברי קיבוץ נראה בעצם לא נפגעו, <אח> ממש ניצלו כולם, בריאים ושלמים. בשלב הזה, תוך כדי שהם מסתובבים שם באזור המדגרה ורודפים אחרי מחבלים בעצם ומחסלים אותם, נורא טיל נ"ט לנמר, כל הזמן הזה שאני בעצם, כל התהליך של הקרב הזה לווה בהרבה ירי על הנמר של טילים ומטעני השלכה ו... אחד הטילים בסופו של דבר פגע בנמר בצורה כזאת שהוא שיבש לו את יכולת התנועה וגם הקשר של הנמר נותק ובעצם הם מצאו את, את עצמם מול המדגרה של קיבוץ נירם כשהם סגורים בתוך קופסה שאומנם מגינה עליהם מהצדדים אבל הסתבר בדיעבד שבגלל הירי של הפצמ"רים בתחילת הקרב המדפים העליונים של, המ... של הנמר לא היו ניתנים לסגירה מכיוון שהמנגנון שלהם נפגע מפצמ"ר. אז בעצם המכסים העליונים של הנמר היו פתוחים ובשלב הזה הם הצליחו לתקשר באמצעות טלפון סלולרי עם חבר שנמצא בחופשה בבית, אחד החיילים, וביקשו ממנו להודיע למפקד אחר שנמצא ש... איפה, איפה המיקום שלהם, ושישלחו לשם חילוץ, מכיוון שהם uh, הבינו ‫שעם התחמושת הדלה שיש להם, הם לא יוכלו לסיים את הקרב הזה בהצלחה. המחבלים פשוט הגיעו בגלים וכולם חמושים מכף רגל ועד ראש. ‫בשלב הזה מתן דיבר גם בטלפון וגם בהודעות טקסט עם, עם החמ"ל של, ה, של הפלוגה, ו... בעצם תיאר לו מה שקורה מסביבם, שיש מסביבם, הוא שומע צעקות בערבית ויריות ויורים עליהם ומנסים לעלות על הנמר כדי לחסל אותם מהתא העליון. ומתן הוא, הוא היה, יש פה איזה סיפור שהוא קשור לתוצאה של האירוע, שמתן היה ילד מאוד מאוד משימתי. וילד שגם כשהוא מגדיר לעצמו איזושהי משימה, או שמגדירים לו משימה, הוא ידע לבצע אותה על הצד הטוב ביותר. וגם כשאני הייתי מבקש ממנו לעשות איזשהו משהו, אז אה, כשהייתי מסיים להגיד לו את מה, מה אני רוצה לעשות, אז הוא היה אומר לי, סגור. <אח> הוא היה סוגר את האירוע במילה אחת, אומר לי, סגור. כמובן שפעם, פעמיים אני בדקתי אותו לראות שהוא אכן עושה את מה שאני רוצה, ואז הוא היה אומר לי, אבא, אמרתי לך, סגור זה סגור. <אח> מה שביקשת יבוצע בזמן שביקשת. ואז למדתי שיש לו מילה, מה שנקרא. ולמה אני מספר את זה? כי כשהוא דיבר עם החמ"ל, עם החמ"לניק, אז בסוף השיחה בעצם, אחרי שהוא תיאר לו מה קורה, ושאל אותו איזה כוחות באים לחלץ אותם, ותיאר לו שכבר עומדת להיגמר להם התחמושת, והם לא יודעים איפה המ"פ, ואיפה המ"מ, ומה קורה איתם וכולי. אז בחור מהחמ"ל אמר למתן, אמר לו, תשים לב, מתן שים לב, המשימה שלכם זה שאף מחבל לא, לא יגיע לקיבוץ נירן, זאת המשימה. ומתן אמר לו, סגור. עכשיו, מיד כמה דקות אחר כך מתן החליט ו... כנראה שהוא לא מחכה ש... יבואו ויחסלו אותם, אז הוא מיד עלה למעלה לנמר והתחיל פשוט להילחם במחבלים שנמצאים מסביבו. ניהל איתם חילופי אש, ועוד חייל שהיה איתו בתוך הנמר גם כן עלה למעלה ועזר לו בחילופי אש האלה. החייל שעלה למעלה באיזשהו שלב נפצע בשתי הידיים, בכתף וביד ימין, בכתף ביד שמאל וביד ביד ימין, והוא פשוט לא יכל לתפקד, הוא יצא מתפקוד, הוא נפל פנימה, החובר שהתחיל לטפל בו. וכנראה שבאיזשהו שלב למתן נגמרה לו המחסנית, אז הוא ירד למטה כדי או לטפל או להחליף מחסנית או לעשות איזושהי פעולה, ובזמן הזה המחבלים זיהו נקודת תורפה והם פשוט השליכו רימון לתוך הנמר. הרימון הראשון שהם השליכו זה היה רימון כנראה או רימון הלם או רימון שהוא תקול, אז הוא לא ממש גרם לפגיעות, הוא פשוט היה איזה פיצוץ, כנראה שזה היה רימון הלם. זה... עדיין לא סגור, אף אחד לא יודע את זה בדיוק. ומיד אחרי זמן מאוד מאוד קצר, נזרק רימון נוסף לתוך הנמר. מתן, בתוך ההמולה שהייתה בתוך הנמר, נמר זה דבר מאוד מאוד קטן, מאוד צפוף, ויש שם שבעה לוחמים עם ציוד מלא עליהם, זה מקום שקשה מאוד לזוז בו. מתן בכל זאת זיהה את הזריקה של הרימון, הוא צעק רימון. הוא רכן לכיוון הרימון, הוא כנראה ניסה למשוך אותו ולזרוק אותו חזרה החוצה, אבל הוא כנראה הבין שאין לו כל כך הרבה זמן לעשות את זה, כי מרגע שהמחבל משחרר את הרימון מהיד, זה לוקח בערך שלוש, שלוש וחצי שניות עד שהרימון מתפוצץ, וכל התהליך הזה הוא מאוד מאוד, לבצע את כל התהליך של לקחת הרימון ולזרוק אותו החוצה, זה תהליך יחסית ארוך, הוא הבין שהוא לא יכול להספיק לעשות את זה. אז הוא פשוט לקח את הרימון, ‫הצמיד אותו לחזה שלו, ‫הפנה את הגב ל... לשאר הלוחמים שהיו בנמר, וספג בעצם את הפיצוץ של הרימון לגוף שלו. ‫-אורי קליין, באקדוסיה. בפיצוץ <קליים> הזה נפצעו ששת הלוחמים שהיו איתו, ברוך השם, אבל היום כולם, לפחות פיזית, נראים בסדר, הם תפקדים. ולקח לי איזה כמה חודשים בעצם להבין, אני רק לפני איזה חודש בעצם הבנתי את העניין שמתקשר למה שסיפרתי מקודם, שבעצם שברגע שמתן אמר לבחור מהחמ"ל, שהוא אמר לו שים לב אף מחבל לא מגיע לקיבוץ yeah. והוא אמר לו סגור, אני הבנתי שברגע הזה בעצם הוא כבר החליט שהוא יעשה הכל כדי שאף מחבל לא יגיע לקיבוץ, אפילו במחיר של החיים שלו. זאת הייתה הנקודה של ההחלטה שלו, שהוא לוקח על עצמו את האירוע הזה. כי לחשוב, ברגע שזורקים עליך רימון, ולחשוב עכשיו אם לקפוץ עליו, או לזרוק אותו, או להסתתה, או להגן על עצמך, או יש לך, הרבה דברים רצים לך בראש, וזה עניין של שנייה. אז אני... הוא כנראה החליט את זה לפני זה. הוא כנראה החליט שלא משנה מה קורה, הוא לוקח את האירוע הזה על עצמו. גם כדי להציל את החברים שלו, כדי שבעצם הם יוכלו להמשיך להילחם. וגם כמובן להגן על התושבים של קיבוץ נראה. סיפור גבורה שעוד יספר בתולדות אה, עם ישראל, בכל ספרי ההיסטוריה. והוא באמת נמשיך לשמוע עליו, רצית להמשיך את הסיפור. כן, יש עוד אה, חלק אה, ששייך לסיפור הזה. Uh, בסופו של דבר uh, הגיעו כוחות uh, לעזור להם שמה כי כבר uh, הם היו במצב של, uh, שיש שם פצועים ויש הרוג שזה מתן ו... והתחמושת כבר uh, כמעט נגמרה להם וכבר כמעט ולא היה להם כדורים במחסניות ואז הגיעו לשם יחידות של uh, מג"ב שזה היחידה הטקטית ויחידת ימ"ס מג"ב שהגיעו בעצם כדי לנהל קרב חילוץ, לחלץ את כל הפצועים מהנמר ולמשוך אותם אחורה לטיפול. ובקרב הזה נהרג לוחם של היחידה הטקטית בשם רומן גנדל, ‫שם ייקום דמו, איש קבע בן 47, שיש לו שתי בנות קטנות. בעצם רומן נהרג בקרב... לטובת ההצלה והחילוץ של חיילי גולני שהיו באזור של המדגרה ובכללם החבר'ה שהיו בנמר. ואני תמיד דואג להזכיר גם אותו בסיפור. בעצם רומן ומתן נהרגו בטווח במרחק של 80 מטר אחד מהשני, בסופו של דבר. כמובן שאחרי כל האירוע הזה יצא לי גם להכיר את המשפחה שלו וחיפשתי אותם ומצאתי אותם ואנחנו בקשר. ו... וזהו, ולגבי קיבוץ נירם, כנראה שבעתיד הקרוב מאוד תוקם שם אנדרטה לזכרם של רומן ומתן. אה, הוקרה של הקיבוץ על המעשה שהם עשו, שבעצם הצילו את חברי הקיבוץ. דבר ענק. <ע> <ע> סיפרת לי סיפור על השבעה. שהיה לך מבקר. <שיבה> כן, בשבעה היה לי, יש כמה דברים שאני זוכר מהשבעה ככה שהם חקוקים לי בזיכרון, ואחד מהם זה שפשוט התקשר אליי אדם מאוד מאוד uh, uh, מבוגר, שומעים את זה בקול שלו בטלפון, והציג את עצמו ואמר שקוראים לו צבי, והוא הדוד של רוי קליין. כמובן שמאוד התרגשתי מהשיחה ודיברתי איתו כמה דקות, מספר דקות, והוא ניסה לחזק אותנו ולנחם אותנו כמובן. ותוך כדי שאני מדבר איתו, נעמדת מולי אישה שאני לא מכיר, וככה מחכה שאני אסיים את השיחה, ואיך שאני מסיים את השיחה אני שואל אותה, שלום, סליחה מי את? אז היא אומרת לי, אני אשתו של רוי קליין, אני אלמנתו של רוי קליין בעצם. זה מעביר בי צממורת גם עכשיו. וכמובן שהסיפור לא היה מתואם ביניהם, וסיפרתי לה שבדיוק ניתקתי שיחה עם הדוד שלו צבי, אז זה מאוד הפתיע אותה שהוא התקשר לנחם. אבל זהו, זה, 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 זה האנשים, זה עם ישראל, זה, ה... זה הדבר שמייחד את, ה... את האנשים בעם הזה, במדינה הזאת, ש... מתגלים כל יום כאנשים ממש ממש מופלאים. יש לנו עם ששווה להילחם עליו. וואו. אולי יש לך מסר או איזשהו משהו אחרון שתרצה לסיים איתו, לספר לנו? כן. במהלך השנה האחרונה נתקלתי בהרבה מאוד רבדים של צער וכאב, גם שלנו וגם של משפחות אחרות. והבן דוד של מתן, אברהם נריה כהן, שהיה חייל בחופשת שחרור, והוא היה במסיבה בנובה, נרצח בנובה, ובעצם הם נרצחו, הם נהרגו באותו יום, במרחק מאוד מאוד קצר אחד מהשני, בלי שהם יודעים אפילו, ובעצם הסבתא של, שלהם קברה שני נכדים באותו יום, בהפרש של שעתיים, מתן קבור בחדרה ואברהם נריה קבור. בירושלים, בהר הרצל. מתן מאוד מאוד אהב את הצבא, הוא רצה להתגייס לקרבי ורצה לתרום ובעצם בסוף המסלול שלו הוא נשבע להציל ולהגן, הוא בעצם במעשה שלו מילא את השבועה שלו על הצד הטוב ביותר. כאות להשקעה שלו במסלול לוחם הוא קיבל אות הצטיינות ממפקד אב"ח ובנוסף, כמו שרואים כאן בתמונה, המימם שלו, ניב ברנס, שמאוד מאוד אהב אותו, ומתן היה הקשר שלו, אה, העניק לו את הכומתה האישית לאות הוקרה מיוחדת על היכולות שלו, ועל מישהו ש... שהוא היה במסלול בעצם של ההכשרה. אה, אמנם אנחנו איבדנו ילד מאוד מאוד יקר. מתנה. קראנו לו לא מתן. אה, כן, מתן, קרו, קראנו לו מתן כי הוא נולד בשמחת תורה, נולד, סליחה, במתן תורה, אני אתחיל עוד פעם. קראנו לו מתן? כן, קראנו לו מתן כי הוא נולד במתן תורה, ובעצם הוא נהרג בשמחת תורה, וזה איזה מין סגירת מעגל כזו. אומנם אה, איבדנו ילד שהוא באמת מתנה, ילד מאוד מאוד יקר, שאני מאחל לכל משפחה שלפחות יהיה להם אחד כזה. Uh, המעשה שהוא עשה, אנחנו גאים בו על המעשה שהוא עשה. Uh, אנחנו שלמים גם עם ההחלטה שלו, כי מסתבר שההחלטה שלו זו ההחלטה הנכונה. Uh, המטרה של חייל בצה"ל זה בעצם להציל חיים של אזרחים ושל החברים שנמצאים מסביבך, ומתן פשוט לקח את זה בשתי ידיים, כמו שאומרים, וקיים את השבועה שלו עד הסוף. לפני מספר חודשים שולחת לי אם מקיבוץ נירם תמונה של בעצם, של בערך 12 או 10 נשים שיושבות ומחזיקות תינוק בידיים. היא אומרת לי, ארי, כל התינוקות האלה נולדו אחרי השביעי באוקטובר. ואז אתה בעצם מבין את החשיבות ואת המשמעות של המעשה של הצלת חיים. ובעצם ההמשכיות של, הקי... של הקיום של תושבי קיבוץ נירם זה בעצם המוכיח שכל הקרב הזה, כל ההקרבה הזאת של החיילים בכלל, במלחמה הזאת, לא הייתה לשווא, וזה בעצם התקומה שלנו. תודה רבה.